תודה יונתן, תודה לפרופסור אורי רייכמן, נשיא המרכז בינתחומי, תודה ידידי בועז גנור, דיקן בית ספר לאודר, בית ספר לממשל. בצהריים טובים, כולם. אני רוצה להתחיל היום עם שני תרחישים דמיונים. נתחיל גוגל ואינטל. גוגל ואינטל. תראו עצמכם שבעקבות עצומה של גולשים על האינטרנט, שתי החברות הענקיות הללו מחליטות לסגור את מרכזי הפיתוח שלהם בארץ. תראו עצמכם מה היה קורה. למחרת, פגיעה חמורה ביותר בכלכלת ישראל. מאות אם לא אלפי מובטלים. תראה איזה אובדן לא רק של עבודה, איזה נזק ייגרם לתדמיתה של ישראל בעולם. תייצרו עצמכם שמחר, מחר בבוקר, הילדים שלנו שבמערך הקיץ יצאו להגן עלינו נגד הטרור בעזה, מחר נודע לילדים שלנו שהם כבר אינם יכולים לטייל באירופה, פן יעצרו כפושעי מלחמה. נורא, תרחישים נוראים, אבל דמיונים. אבל אני הולך להגיד לכם כמה תרחישים שאינם דמיונים, תרחישים שמתחוללים היום בעולם. בקליפורניה, בחוף המערבי של ארצות הברית, פועלי נמל מסרבים לפרוק מטען של אונייה ישראלית. דברים בחוף המזרחי, בניו יורק, בניו ג'רזי, מסרבים להעביר דואר לישראל. מוסדות באוניברסיטאות, בקמפוסים, מקיימים שבוע אפרטהייד. מוסדות, איגודים אקדמיים, מחרימים אוניברסיטאות ישראליות, פרופסורים ישראלים. אני בתור שגריר הייתי מפריע לפחות בשני קמפוסים כל חודש, היו מפריעים לי כל פעם בהפגנות. הופעתי לפני שבועיים בשיקגו עם ראש עיריית שיקגו, רם עמנואל, הפריעו לשנינו וקראו לנו פושעי מלחמה. קורה כל פעם. ואולי הכי חמור והכי רציני, מוסדות פיננסיים באירופה, בהולנד, בגרמניה, בנורווגיה, משכו השקעות מבנקים ומקרנות פנסיה בישראל בהפסדים של מיליונים. ואני רק מדבר על החרמות המוצהרים. אני לא מדבר על החרמות, על החרמות הסמויים או על חברות ישראליות שהן מאוד גאות להיות חברות ישראלים, אבל שנאלצות להסתיר את זהותם הישראלית. זה קורה. אני מדבר היום על האיום של ה-BDS. BDS, Boycott, Divestment, Sanctions. חרם, משיכת השקעות וסנקציות. זה קמפיין בינלאומי שמטרתו הפיכת ישראל למדינה מצורעת. הפיכת ישראל למדינה שלא מקובלת, מבודרת בכל זירה בינלאומית. ואם מסתכלים על ה-BDS מרחוק, אולי אפשר להגיע למסקנה שמדובר על איזו פעילות לא מתואמת, לא מוגנת, אפילו ספונטנית. אבל רבותיי, ההפך הוא נכון. זה קמפיין מתואם היטב וממומן ויעיל, זה קמפיין מתוזמר. והוא מיועד לפגוע בביטחון ישראל ואף בקיומה של ישראל. זה קמפיין בינלאומי שקיים כבר כמה שנים, הוא לא חדש, והוא כולל הרבה פעילים ברחבי העולם, אינטרסים שונים, אבל המנוע שלו העיקרי הוא הנושא הפלסטיני. ומה מקומו של הנושא הפלסטיני, ובמיוחד המבצע של הקיץ האחרון, מבצע צוק איתן, כמנוע של ה-BDS. האסטרטגיה של חמאס בצוק איתן לא הייתה להביס אותנו צבאית. זו לא הייתה המטרה. ואין ספק שהמנהרות והטילים הפכו את חיי
תושבי הדרום לכמעט בלתי נסבלים, אך לא מדובר על איום קיומי על מדינת ישראל. מטרתו של החמאס הייתה לגרור את צהל, להילחם נגד אויב מחובר היטב, שמסתתר מאחרי אוכלוסייה אזרחית, ובכך לגרום לאוכלוסייה הזאת פגיעה חמורה ביותר. וכל זה נעשה בשידור חי. והתוצאה הייתה קשה ביותר. חלק ניכר מדת העולם הופנתה נגדנו, בין לילה. מדובר על אסטרטגיה שהיא אכזרית ביותר וצינית ביותר. אבל זו אסטרטגיה, חייבים לומר את זה, זו אסטרטגיה מאוד מוצלחת. האסטרטגיה הגבירה את הלחץ הבינלאומי להאשים את ישראל בפשעי מלחמה ולהטיל עליה סנקציות. כלומר, טקטיקה צבאית המשרתת אסטרטגיה תקשורתית ודיפלומטית. רבותיי, יש אומרים שיצאנו טקו עם החמאס, שיגידו מה שיגידו. אבל אני אומר לכם בצורה חד משמעית ביותר, של מול הרשות הפלסטינאית, אנו עלולים להפסיד הפסד מר ביותר. כבר בשנת 2010, היסטוריה עתיקה, 2010, אבו מאזן הכריז בפומבי שכוונתו לתבור אותנו בבית המשפט הבינלאומי בהאג על כיבוש לא חוקי וכדי להטיל עלינו סנקציות. הוא אמר את זה בפירוש. כלומר, אבו מאזן פועל מאותם מניעים של החמאס. אולי הטקטיקה שונה, אבל האסטרטגיה זכה לחלוטין. שמטרתה של האסטרטגיה היא לפגוע אנושות בישראל כלכלית ומשפטית. הקמפיין לדה-לגיטימציה של ישראל, אם של החמאס, אם של הרשות, הם שניהם חלק מאותו BDS העולמי. בואו לקחת דקה להבין את ה-BDS בהקשר ההיסטורי שלו, משום שיש הסתר כזה. ה-BDS הינו השלב האחרון במאמץ למנוע מהעם היהודי לקיים מדינה ריבונית בארץ מולדתו. השלב הראשון, וזה השלב הצבאי הקונבנציונלי, התחיל בה' באייר תש"ח עם פלישתם של צבאות ערב אל תוך המדינה שרק קמה. והשלב הצבאי הקונבנציונלי הסתיים במלחמת יום הכיפורים, 1973, שאפילו בא איבר פילום כל היתרונות, כולל היתרונות, יתרון של הפתעה, עליונות מספרית, עם כל היתרונות האפשריים, צבאות ערב נחלו בה במלחמה תבוסה כואבת. אבל בו בזמן, כמעט באותה שנה, התחיל השלב הבא, השלב השני, וזה השלב של הטרור. וזה השלב קשה ביותר, ממש קשה. ואם כן, זה הסתיים עם ניצחון מאוד מכובד לצהל, באינתיפאדה שנייה, רק בשנת 2005. אבל שוב, עם תום השלב השני, התחיל השלב השלישי. וזה השלב של ה-BDS. והשלב הזה, ה-BDS, מאיים להצליח היכן שהצבאי הקונבנציונלי והשלב של הטרור לא צלחו. לפקום לפגוע בנו פיזית, האסטרטגיה של ה-BDS שואפת לבודד אותנו בזירה הבינלאומית, לגזול מאיתנו את הלגיטימציה כמדינה ריבונית ויהודית, ולגרום לנו הפסדים כלכליים בלתי נסבלים. מי שזוכר, פעם יאסר ערפאת אמר שהמטרה של הטרור זה לא להשמיד את מדינת ישראל. זה לא המטרה של הטרור. המטרה של הטרור זה לגרום לכך שישראלים יעדיפו לעזוב את המקום הזה. הם יאלצו לעזוב. וזו בדיוק
המטרה של של ה-BDS. זו המטרה. אבל על אף האיום המשמעותי זה, ישראל איננה מתייחסת אליו ברצינות מספקת. חייבים לומר. יש כאלה שמגדילים ראש ומעדיפים לטמות את הראש בתוך החול ולהתעלם לחלוטין מהאיום של ה-BDS. זה כמובן טעות אסטרטגית ענקית. יש אלה שמכירים באיום, אך לא משקיעים מספיק כסף על מנת לתת לו מענה. היום ברור, ברור, כי מאות המשאבים והתעלמות מחלק מהממשלות ישראל מאיום ה-BDS הוא בגדר מחדל והפקרה של ממש. והכי מרגיז, חייב להגיד לכם, הכי מרגיז אותי, לפעמים אנחנו יודעים היטב לראות עצמנו ברגל. במדינה ישראל, במדינת ישראל, פעם אחר פעם, השיקולים הפוליטיים הצרים דוחקים הצידה את טובתה של ישראל בעולם. במדינת ישראל, פעם אחר פעם, הטווח הקצר וההישגים הטקטיים מנצחים על תכנון אסטרטגי או על מחשבה לטווח הארוך. אבל יש חדשות טובות, בכל זאת. יש חדשות טובות, חדשות טובות היא שלבעיה יש פתרון. יש פתרונות. מצד אחד יש לטפל ב-BDS בצורה מחושבת ומוגנת. מצד שני יש לטפל ב-BDS ביצירתיות ובתחבולה. אני שואל עצמי, האם פעם נעשה איזה מיפוי רציני על כל הגורמים וכל הארגונים הפעילים ב-BDS? פעם נעשו מיפוי כזה? האם פעם נעשתה בדיקה קפדנית מאיפה בא הכסף של ה-BDS? ואני משוכנע שהתשובה לשאלות האלה פשוט לא. לא נעשתה בדיקות כאלה. אבל כל צעד כזה הוא הכרחי ביותר. בחזיתות רבות, ההפסד שלנו נובע פשוט מחוסר הנוכחות שלנו בשטח. דוגמה, פועלי נמל בקליפורניה שמסרבים לפרוק מטען ישראלי. ישראל חייבת להיכנס ולאתר את ראשי איגודים מקצועיים ולהיכנס איתם לשיח. על מנת להתמודד עם שבוע אפרטייד בקמפוסים בצפון אמריקה, ברחבי אירופה, עלינו, על ישראל. לחזק ארגונים פרו-ישראלים באוניברסיטאות, לגייס לקמפוסים מרצים שיודעים להגן על המדינה בצורה משכנעת. בתחום הניו-מדיה, מפליא אותי, לא לטובה, מפליא אותי לגלות עד כמה הסטארט-אפ ניישן שלנו אינה קיימת. היה לי זכות במהלך המבצע להיות בקמפוס, בבינתחומי. ומאוד התרשמתי מהסטודנטים פה. חייב להגיד לך, יונתן, הסטודנטים הקיעו חמל של הניו-מדיה עם שיתוף פעולה של הבינתחומי, עשרות מסכי מחשב, פעלו סביב השעון בהתנדבות, בשפות רבות, ופעלו נגד המסרים, נגד תעמולה החמאסית, הכניסו גם את המסרים הנכונים של ישראל והשיגו הישגים של ממש. היה מאוד מרשים, ועל המדינה לאמץ את המודל הזה ולהרחיב אותו פי מאה, פי מאה. זו התשובה. יש להשקיע מאמצים ומימון והרבה מאוד מחשבה. לרכז במשרד ממשלתי אחד כל הטיפול ב-BDS, כמו שהרכזנו את כל הטיפול בנושא הסייבר. המדינה חייבת להקים מטה המטפל ומפתח אסטרטגיה וכלים ללחד בכל תופעות ה-BDS ברחבי העולם. לא ייתכן שמדינה משקיעה פחות כסף במלחמה נגד ה-BDS, פחות כסף ממה שהיא משקיעה ברכישה של מטוס F-16-1. לא ייתכן. אבל כמו בשדה הקרב, ושאף אחד לא לבלבל עצמו, אנחנו מדברים פה על שדה קרב גורלי,
אין די בהגנה. לא די זה שאנחנו יודעים להגן את עצמנו. עלינו לעבור למתקפה ולקחת את היוזמה לידינו. ישראל בוחרת זה הרבה שנים להגיב ליוזמות דיפלומטיות ואינה יוזמת דבר. וזה אמת. הגיע הזמן שדווקא המרכז ימין אידיאולוגי יפשיל ויניח על שולחן היוזמה מדינית שלה. יוזמה כזו תשים קץ לשליטה ישראלית על האוכלוסייה הפלסטינית באיוש. יוזמה כזאת תקבע את גבולותינו על יעדינו ותכלול מקסימום ישראלים ותכלול מקסימום מקומות הקדושים. יוזמה זו תבטיח סידורי ביטחון מרבים. מהשיחות הרבות שקיימתי עם בכירים בארצות הברית וגם באירופה, ברור לי כי יוזמה כזאת קודם כל תצמצם עוד הרבה את חשיפותנו לכל תופעה של ה-BDS. אבל לא רק זו. יוזמה כזאת היא תחזק את יכולתנו להגן עצמנו בשמירה על לגיטימציה של ישראל. היא תבטיח את עתידנו כמדינה יהודית וכמדינה דמוקרטית, והיוזמה תגשים את החזון הציוני. שמענו עכשיו את נאומו של שר האוצר, ששוקד כעת על תקציב שנת 2015, וזה תקציב לא פשוט בלשון המעטה. היוזמה המדינית שתיארתי תגן על המשק הישראלי מסנקציות ומחרמות שעלולים לדרדר אותן למצב כלכלי קשה עוד הרבה יותר. רבותיי, מדינת ישראל עומדת על פרשת דרכים קשה וכואבת. אך לא להחליט, לא להחליט, זו לא אופציה. אין לו אופציה כזאת. יש רווחים משמעותיים בהמשך הדרך. זה אני מבטיח לכם. שמירה על אופייה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטיה, אחד מהרווחים הגדולים ביותר. שגשוג כלכלי וקבלה על ידי אומות העולם. אנחנו חייבים לגלות מנהיגות, אנחנו חייבים להחליט. תודה רבה לכם.